שלום לכולם, שמי יעל. היום אנחנו נלמד על מאפייני המצב הגזי והשערת אבוגדרו. על ארבעת המאפיינים של המצב הגזי, לחץ, טמפרטורה, נפח, מטפח, חלקיקים, למדנו כבר בשיעור הקודם. אנחנו נרחיב את ההשפעה של המאפיינים של ההשפעה של המאפיינים אחד על השני קצת יותר. ונעבור להשערת אבוגדרו, ואחר כך נדבר על נפח מולרי, וכמובן תרגול. אז קודם כל בואו נזכר בארבעת המאפיינים. היה לנו טמפרטורה, שזה בעצם מהירות החלקיקים, כמה מהר החלקיקים נעים, בטמפרטורה גבוהה, המהירות שלנו, האנרגיה הקינטית הממוצעת, גבוהה. בטמפרטורה נמוכה, האנרגיה הקינטית הממוצעת, נמוכה. אחר כך נעבור ללחץ, שזה בעצם מספר ההתנגשויות על דופן הכלי. מספר החלקיקים שיש לנו, והנפח של הגז. ואם אתם זוכרים שדיברנו שיש לנו כלים כאלה, נפח קבוע, ודיברנו שיש לנו כלים כמו מזרק או בלון. בלון אני יכולה לנפח ולשנות את הנפח. אנחנו היום נתמקד בכלים שמשנים את הנפח שלהם. יש לי כאן מזרק ואני יכולה להזיז את הבוכנה, והנפח של הגז הולך וגדל, הולך ועולה בהתאם. אז בואו נבדוק. אנחנו ניקח כלי סגור, שאפשר לשנות את הנפח שלו. אמרנו מזרק או בלון. ואנחנו נבדוק מה קורה אם אני משנה את מספר חלקיקי הגז, מה קורה אם אני מפעילה לחץ, מה קורה אם אני מפעילה לחץ על הגז, לחץ מבחוץ, מה קורה אם אני מחממת את זה, את הגז, מה קורה אם אני מקררת את הגז, מה אתם חושבים? מה קורה? לא מדויק. בואו נמשיך ונלמד. ומה קורה עם הנפח של הכלי? אני משנה את הנפח של הכלי. זאת אומרת, אני עובדת פעם אחת עם כלי בנפח גדול כזה, ופעם שנייה עם כלי בנפח יותר גדול. בואו נסתכל ונראה מה קורה כשאני מעלה את נפח הכלי. מה קורה כשאני מעלה את נפח הכלי? אני לוקחת בלון ואני מנפחת אותו. אני מוסיפה עוד חלקיקים. אתם רואים שהטמפרטורה בחדר היא קבועה. הטמפרטורה של הגז היא אותו דבר. הטמפרטורה לא משתנה. נכון? אבל והלחץ בחוץ, אותו דבר. מספר ההתנגשויות ליחידת שטח של המולקולות שיש לי בחוץ, אותו דבר. מה קורה לי כשאני מנפחת את הבלון? אני ממשיכה לנפח. אני מנפחת, ובעצם אני, עכשיו יש לי בלון שהתנפח. השטח הפנים שלו גדל. אז קודם כל, כשאני מגדילה את מספר החלקיקים, מספר ההתנגשויות ליחידת שטח מבפנים גדל בהשוואה למספר ההתנגשויות בחוץ, נכון? ואז הבלון מתנפח, נמתח, הנפח של הכלי גדל, עד מתי? עד מתי הוא גדל? עד שמספר ההתנגשויות ליחידת שטח של החלקיקים בתוך הבלון שווה למספר ההתנגשויות של החלקיקים, אני מדברת על מספר ההתנגשויות ליחידת שטח, לבחוץ. אני חוזרת, כאשר הלחץ בפנים ובחוץ שווה. אותו מספר התנגשויות יש לי משני הכיוונים של הבלון. זאת אומרת, אנחנו מבינים שהלחץ גדל. כשאני מוסיפה חלקיקים, הנפח של הכלי גדל. נראה עכשיו סרטון, ובסרטון אנחנו נבין מה קורה בעצם כאשר אני משנה
את מעלה את מספר החלקיקים של הגז על הנפח. בואו נראה את הסרטון. הסרטון לא מדבר בעברית, אז אני אסביר אותו. אנחנו רואים כאן, השם של הסרטון הוא כיצד קרית אוויר פועלת. קרית אוויר, אתם יודעים שבכל המכוניות היום יש קרית אוויר, בכל המכוניות היום יש קרית שמיועדת, שהיא מתנפחת, מתי היא מתנפחת? הקרית אוויר, בואו ננסה להיזכר, בואו לפניכם, יש לנו בכל המכוניות קרית אוויר, שברגע שהנהג פוגע במשהו או מתנגש חזק במשהו, הקרית אוויר נפתחת ומגנה על הנהג וגם על הנושאים שנמצאים בתוך המכונית. בואו ננסה להבין את העיקרון שלפי הקרית אוויר עובדת. אנחנו נראה עכשיו סרטון ונעצור אותו מדי פעם. מה אנחנו רואים כאן? האור האדום הזה שאתם רואים, האור האדום הזה, האור האדום שראינו, מראה לנו חיישן, חיישן שפועל, שמדליק, שמדליק, רואים את החלק האדום? מדליק חומרים שנמצאים פה בהגה של הנהג, מדליק את החומרים האלה, החומרים האלה זה נתרן אזיד, אתם רואים, נתרן N3, חומר יוני, נתרן אזיד. הנתרן אזיד, החיישן, שאני מראה עליו בחס, החיישן פועל, שולח עוד חשמלית ומדליק את הנתרן אזיד. הנתרן אזיד, שזה נתרן N3, מתפרק, ובואו נראה למה הוא מתפרק, הוא מתפרק לנתרן ולגז חנקן. גז חנקן, הופ, ממלא לנו את הבלון. בתוך 30-40 מילי שניות, הבלון שלנו התנפח. אז שימו לב שפחות משנייה, 30-40 מילי שניות, לקח למערכת הזאת לפעול, הקרית התנפחה, וכך היא שומרת לנו על הנהג, וגם על הנושאים שיושבים לידו. שוב, אותו עיקרון של מה? שנותרים, הוספנו חלקיקים של גז, והבלון התנפח. בדיוק אותו דבר. דיברנו על, בואו נראה, רגע, אולי, דיברנו על השפעה של הלחץ, סליחה, השפעה של הוספת חלקיקים, השפעה של הוספת חלקיקים על הנפח. הוספנו חלקיקים, הנפח גדל. עכשיו נדבר על השפעה של הטמפרטורה על נפח המדגם. אנחנו נראה עכשיו סימולציה. איפה הסימולציה? סליחה. השפעה של טמפרטורה, רגע, רגע, לא, מה קרה פה? סליחה, הופה. סליחה. אוקיי, אנחנו ננסה לראות איך הטמפרטורה, איך אם אני מחממת גז, אתם רואים, יש לי כאן מתחום, יש לי כאן חלקיקים של גז, בתנועה, חלקיקים של גז נעים, מתנגשים בדפנות, יש לי פה שעון של לחץ, השעון קורא לי אטמוספירה אחת, ואני הולכת עכשיו להעלות את הטמפרטורה של הגז. מחממת, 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 מעלה את הטמפרטורה, ומה אתם רואים? שהבוכנה הולכת ועולה לאט לאט. הבוכנה הולכת ועולה, הנפח הולך וגדל. הנפח של הכלי הולך וגדל, אני ממשיכה לעלות, והנפח של הכלי הולך וגדל. בואו נראה את זה בגרף. אנחנו רואים שאם אני מחבר את הנקודות, ככל שאני מעלה את הטמפרטורה, הנפח שלי הלך וגדל. למה?
איך אנחנו מדבירים את זה ברמה המיקרוסקופית, איך אנחנו נדביר את זה ברמה המיקרוסקופית, אנחנו נתקל, בואו נראה, לקחנו, יש לנו כאן בלון מלא, מלא גז, נכון? יש לנו כאן סימולציה שמראה לנו את התנועה של החלקיקים, אני מחממת את הגז, ומה קורה? הבלון בלון גדול יותר, מה קרה? אז אתם יכולים לראות כאן, בסימולציה אתם יכולים לראות, כשאני מחממת, התנועה של המחלקיקים מאוד מהירה, מאוד מאוד מהירה, כשאני מקררת, התנועה של החלקיקים מאוד מאוד איטית. טמפרטורה זה ביטוי מקרוסקופי למהירות התנועה של החלקיקים. כאן אני אמרה לכם מה קרה כשאני לוקחת בלון ומקררת אותו, הבלון מתכווץ. בואו ננסה להבין מה קרה פה. אז שימו לב שכל הזמן אנחנו נמצאים בחדר והלחץ קבוע. אז זאת אומרת שהלחץ קבוע, זאת אומרת שמספר ההתנגשויות, מספר ההתנגשויות של החלקיקים על הדופן ובפנים, בתוך הכלי ובפנים הכלי שווים. זה המשמעות של לחץ. אבל כשאני מעלה את הטמפרטורה, המהירות של החלקיקים, המהירות הממוצעת של החלקיקים עולה. יש יותר התנגשויות ליחידת שטח על דפנות הכלי מבפנים. ואז מה שקורה, אז הדפנות של הכלי מודדים כלפי חוץ, ונפח הכלי גדל עד מתי? עד מתי? נכון, עד שמספר ההתנגשויות ליחידת שטח בדפנות הכלי בפנים ובחוץ יהיו שווים. אני מקווה שזה היה ברור. בואו נראה מה קורה אם אני לוקחת, מה קורה אם אני לוקחת ואני מפעילה לחץ על הבלון, מה קורה אם אני מפעילה לחץ על הנפח של הגז. מה אתם אומרים? כאן הבלון שלי סגור ואני לא רוצה לפוסס אותו, אז אני אקח מזרק. זה אותו דבר. המזרק סגור, ומה קורה ללחץ? אני עכשיו מפעילה כוח מבחוץ, מפעילה כוח מבחוץ, מה קורה לנפח? מה אנחנו רואים? שהנפח שלי ירד. אני מפעילה כוח מבחוץ, ואני רואה שהנפח שלי יורד. אני משחררת, הנפח גדל. בואו ננסה להסביר מה קרה פה. אז כאשר אני מגדילה לחץ חיצוני על הגז, הטמפרטורה שוב פעם, הטמפרטורה לא השתנתה, לא חיממתי. גם הכלי סגור, לא שיניתי את מספר החלקיקים, לא שיניתי, הכל אותו סגור לגמרי. אז כאשר אני בכל זאת מגדילה את הלחץ, מה אני עושה? אני בעצם הכוח שפועל יחידת שטח על הדפנות מבחוץ, גבוה מזה שפועל בפנים, נכון? אז בחוץ יש לי לחץ חזק, בפנים לחץ חלש. אז המרחק בין החלקיקים מצטמצם. הנפח נעשה יותר קטן. עד מתי? עד שמספר ההתנגשויות ליחידת שטח בדפנות הכלי מבפנים יהיה שווה למספר ההתנגשויות שבחוץ. ברור? אז בואו נסכם מה למדנו עד עכשיו. מה ראינו עד עכשיו? שאני מוסיפה גז ומנפחת, או שאני מפעילה לחץ, או שאני משנה טמפרטורה. תמיד הנפח של הגז, במצב גזי, הנפח של הגז משתנה. וזה משהו מאוד מאוד חשוב לשים לב, שבמצב גזי נפח של מדגם אף פעם לא קבוע. בקיץ יש לי נפח אחר, בקרורף יש לי נפח אחר. זאת אומרת, אם נפח המדגם הוא תלוי גם במספר החלקיקים, גם בטמפרטורה, כמו שאמרתי לכם, בקיץ הנפח אחר, בחורף, שקר מאוד, הנפח שונה. ובטמפרטורה שהגז נמצא ובלחץ שמופעל. שלושת הגורמים האלה, גז, לחץ חיצוני ושינוי טמפרטורה, ישפיעו על הנפח של הגז. בואו נראה מה קורה שעכשיו אני הולכת לשנות את נפח הכלי
אני הולכת עכשיו, אני, יש לי מזרק, סגור, מזרק, אני יכולה אבל לשנות את הנפח, ואני משנה, פעם אחת אני עובדת עם נפח כזה, פעם שנייה אני אעבוד עם נפח יותר גדול. מה אתם אומרים? יקרה ללחץ של הגז. יש לי כמות גז קבועה, מספר החלקיקים קבוע, הטמפרטורה קבועה, הכל, הטמפרטורה ומספר החלקיקים קבועים. אבל שיניתי את הנפח. לא שיניתי את מספר החלקיקים. מה יקרה אם אני עובדת בנפח קטן, או מה יקרה אם אני עובדת בנפח גדול? אז בואו ננסה להבין, ונראה, נחזור אל אל הסימולציה שלנו. בואו נראה זה. נראה. רגע. איפה הסימולציה? סליחה. נו. ‫הכרתי את המצגת. ‫אוקיי, נפח הגז על הלחץ שלו, ‫ואני רוצה לראות את זה בגדול. ‫איך רואים את זה בגדול? ‫אני לא מצליחה לראות את זה בגדול. ‫מה אני צריכה... איך... ‫אוקיי, כמו שאמרתי לכם, ‫אנחנו נבדוק עכשיו מה קורה ‫אם אני... משנה את הנפח של הכלי, של הגל, על הלחץ. שוב פעם, יש לנו שעון לחץ, תעקבו אחריו, אחרי המחוג. יש לנו כאן נפח, הטמפרטורה קבועה, מספר החלקיקים שלנו קבוע. יש לנו אותו מספר חלקיקים, אותה טמפרטורה. אנחנו הולכים עכשיו, אני מעלה את הנפח של הכלי. הייתי בנפח מסוים, אני קראתי שהנפח היה, היה לי לחץ של אטמוספירה אחת. עכשיו אני מעלה, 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 ומשנה את הנפח. מה קרה ללחץ? ירד. בואו נראה בחזרה. אני מורידה את הנפח, הלחץ עלה. אז כשאני מעלה את הנפח, הלחץ יורד. בואו ננסה להבין את זה. בואו ננסה להבין. ברמה המקרוסקופית. המיקרוסקופית, סליחה. אז אמרנו שהטמפרטורה קבועה, נכון? הטמפרטורה קבועה, המהירות הממוצעת של החלקיקים קבועה. כשאני מגדילה את נפח הכלי, אני מגדילה את המרחקים בין הדפנות של הכלי. יש לי פחות התנגשויות ליחידת שטח, נכון? ואז הלחץ בכלי שלי יורד. אחרי שהבנו את זה, בואו נלך. נצא להפסקה, ואני רוצה לשמוע מכם שכשתחזרו מהפסקה ותגידו לי על איזה עיקרון פועל הכדור פורח. תודה, להתראות.
שלום, יופי שחזרתם. אנחנו נמשיך עם הגזים. עם הגזים. זוכרים, נתתי לכם שאלה, מה עיקרון הפעולה של כדור פורח? מה אתם חושבים שעיקרון הפעולה של כדור פורח? אני... אז כדי להעלות כדור פורח, היום זה הומי נחמד להעלות מכדור פורח. מחממים את האוויר שבתוך הבלון, הלחץ בחוץ הוא קבוע. החימום גורם להתפשטות של האוויר, האוויר מתפשט, הבלון מתנפח, עודף האוויר, הקר, יוצא החוצה דרך הפתח התחתון למטה, והאוויר שנמצא בתוך הבלון הוא פחות צפוף, יש פחות אוויר. אז הוא יותר קל והבלון מתרומם למעלה. ואיך הוא יורד? איך הבלון יורד? אם נפסיק את החימום, מה יקרה? המולקולות יש להן פחות אנרגיה, הטמפרטורה ירדה, נכון? המולקולות איבדו מהאנרגיה, מתחילות להתקרב אחת אל השנייה, הן מתקרבות, והלחץ מבחוץ גבוה יותר, והבלון יורד למטה. אנחנו נתחיל עכשיו עם הנושא של השערת אבוגדרו. אבוגדרו בשנת 1800 בערך, נתן השערה מאוד מעניינת. הקהילה המדעית באותם שנים לא קיבלה את ההשערה הזאת, הוא אמר שבנפחים שווים של גזים שונים, לא משנה מה סוג הגז, אם יש לי הליום למשל, הליום, אטומים בודדים של הליום, או יש לי מולקולות של חמצן, או יש לי מולקולות של מים, שלושה אטומים, או מולקולות של אמוניה, שלושה אטומים, לא משנה מה סוג הגז, אם הלחץ והטמפרטורה נשמרים קבועים, אז יש אותו מספר מולקולות. אני חוזרת, בנפחים שווים, בלחץ ובטמפרטורה, באותם תנאים של לחץ בטמפרטורה, יש לי אותו מספר מולקולות. ולהפך, אם יש לי אותו מספר מולקולות בתנאים של לחץ בטמפרטורה שווים, יהיה לי אותו נפח של גז. באותם שנים הקהילה המדעית לא קיבלה את הדעה שלו, ורק אחרי שהוא נפטר, רק כמה שנים אחרי זה, הם השתכנעו שההשערה שלו נכונה. וכשכל התורה שלו נכונה, שגזים שונים בנפחים שווים באותם תנאי לחץ וטמפרטורה, יש להם אותו נפח. רק מה שחשוב לשים לב, שאבוגדרו לא ידע כמה חלקיקים יש בנפח, אבל הוא כן ידע שיש קשר בין הנפח לבין מספר החלקיקים. אני אנסה להסביר למה קרה כאן. אני אנסה להסביר. ותשימו לב שגז, מולקולות של גז, הן קטנטנות, מולקולות קטנות. מה שיש לנו כאן, יש לנו מרחק. מרחק בין החלקיקים. והמרחק הוא קבוע. המרחק הוא כל כך גדול, עד שגודל המולקולות בכלל לא משפיע. לא חשוב אם זה מולקולה עם שני אטומים, או מולקולה עם ארבע אטומים. בגלל שהמולקולות הן כל כך קטנות, האטומים כל כך קטנים, אז מה שמשפיע כאן בעצם זה המרחק בין המולקולות. ובעצם הנפח של הגז נקבע על ידי סכום המרחקים של בין המולקולות, ולא סכום הנפחים של המולקולות. מה שחשוב זה המרחק בין המולקולות. זאת אומרת שהנפח של גז לא חשוב מה סוג המולקולות, יכולות להיות מולקולות גדולות יותר או קטנות יותר, מה שכן חשוב זה מספר המולקולות. אני מקווה שזה ברור. אז נזכור מרחק של מולקולות במספר המולקולות. הנפח משפיע על המרחק, המרחק משפיע על הנפח, ובעצם בכל גז, עכשיו בואו ננסה לפרט ולהסביר את זה קצת יותר. כתבתי כאן איזשהו הסבר שאני מקווה שאנחנו נבין אותו ביחד. הרי המולקולות של הגז נעות באופן אקראי, הן מגיעות לדופן ומקישות בו. עכשיו, מספר הנקישות ליחידת זמן וליחידת שטח
שמולקולה מסוימת מקישה, תלוי באורך הדרך שהיא עושה. אם היא עושה דרך ארוכה, אז היא מקישה בדופן אחרי איזשהו זמן. זאת אומרת, מספר המנקישות תלוי באורך הדרך שהיא צריכה לעבור בין נקישה לנקישה. והלחס של הגז נקבע מקצב הנקישות ליחידת שטח של המולקולות. עכשיו, אם אני לוקחת מיכל בנפח קבוע, ככל שמספר המולקולות, אני לוקחת מיכל בנפח קבוע, ככל שמספר המולקולות יותר גדול, אז קצב הנשק, יותר מולקולות, אז קצב הנקישות ליחידת שטח יהיה גדול יותר. עכשיו, אם אני רוצה שהלחס יישאר קבוע, הרי הגדלתי את המספר המולקולות, אז יש לי יותר נקישות, אז יש לי יותר לחס, אבל אני רוצה שהלחס יישאר קבוע, אז אני צריכה שאני צריכה שמספר הנקישות של כל המולקולות ליחידת זמן וליחידת שטח יהיה קבוע, אז המסלול תנועה של כל אחת מהמולקולות בין נקישה לנקישה חייב להתארך. זאת אומרת, נפח המיכל חייב לגדול. מה שאני מנסה להגיע, לומר, שבעצם כל פעם שאני מנפחת בלון, כל פעם שאני לוקחת ומנפחת בלון, אני מוכיחה את השערת אבוגדרו. מה זאת אומרת? אני אומרת שאם היו לי 8 מולקולות, אם אני יהיו לי 8 מולקולות, או יש לי 16 מולקולות, אז כדי שאם יש לי 16 מולקולות, הנפח חייב להיות גדול פי 2 מאשר 8 מולקולות. ככה יתאפשר, הלחץ יישאר עוד קבוע, ככה אני שומרת על המרחק בין המולקולות קבוע, ואני שומרת על הלחץ קבוע. איפה אנחנו משתמשים בהשערה הזאת? בהשערה הזאת אנחנו משתמשים בהמון מצבים. בואו נראה למשל, אני לוקחת 5 ליטר של גז, לא משנה איזה גז, שיש לו 0.965 מול מולקולות. אני באה ורוצה לדעת מה יהיה הנפח שאם אני אקח 1.8 מול מולקולות. ואני עובדת באותם תנאים של לחץ וטמפרטורה. זאת אומרת, יש לי נתונים, יש לי מולים התחלתיים, יש לי מולים התחלתיים 0.965, ואני עולה ל-1.8 מול. מה יקרה לנפח החדש? אז בעזרת השערת אבוגדרו, אני יכולה נורא מהר לדעת, שאם יחס המולים, כמו שהוא אמר, יחס מולים, אם יש לי גזים שונים, לא משנה איזה סוג גז, יחס המולים תמיד יהיה שווה ליחס הנפחים. אז אני יכולה בקלות רבה לחשב ולהגיד, אוקיי, יש לי את המולים 0.965 לחלק ל-1.8, זה יהיה בדיוק כמו 5 ליטר לחלק לנפח. ואני יכולה לחשב ולמצוא שהנפח החדש יהיה 9.33 ליטר. זאת אומרת, בעזרת השערת אבוגדרו, לא צריכה לעשות חישובים מסובכים, אני מיד יכולה לגלות איזה נפח אני אקבל. כל זאת בתנאי שאני עובדת באותו הטמפרטורה ובאותו לחץ. לא משנה איזה טמפרטורה ולא משנה איזה לחץ, אבל שאני יודעת שאני עובדת באותם טמפרטורה ולחץ מסוימים. למשל, אם אני לוקחת 2 כלים סגורים, שיש להם גזים שהם נמצאים באותו לחץ, באותה טמפרטורה, למשל, אני לוקחת 0.5 ליטר חמצן וחצי ליטר פחמן, וליטר אחד של פחמן דו-חמצני. האם מספר המולקולות בכלי עם החמצן גדול, קטן, שווה למספר המולקולות של פחמן דו-חמצני בכלי השני? יש לנו כאן נפחים שונים. אז ברור, מהר מאוד אנחנו יכולים לענות שככל שנפח הגז גדול יותר, יש לי יותר חלקיקים, לא משנה סוג החלקיק, ובכלי של פחמן דו-חמצני, שהיא ליטר אחד, הנפח של הגז גדול יותר, יש לי יותר מולקולות. בואו נראה למשל עוד דבר. יש לנו תהליך להפקת אמוניה. אמוניה זה חומר גלם שמכין המון חנקן, ומשמש אותנו להמון תעשיות. מפיקים את זה מחנקן, והמימן מקבלים אמוניה.
שאני לוקחת מול מולקולות של חנקן, עם 3 מול מולקולות של מימן, אני מקבלת 2 מול מולקולות של אמוניה. עד כאן הכל טוב ויפה. אבוגדרו בא ואמר לי, שימי לב שהיחס בין מספר המולקולות הוא 1:3:2. ואז הוא אומר לי, תקמי, אם היחס 1:3:2, אז גם יחס הנפחים יהיה אותו דבר. אם אני מבצעת את התגובה באותם תנאים של לחץ וטמפרטורה, אני אקח נפח אחד של חנקן, 3 נפחים של מימן, ואני יודעת שאני אקבל 2 נפחים. יש לי שליטה, אם אני לוקחת 5 ליטר גז חנקן, אני צריכה 15 ליטר מימן, ואני אקבל, כמה אני אקבל? מה אתם אומרים? אני אקבל 10 ליטר מימן. קל לי מאוד לעבוד עם השערת אבוגדרו. תשימו לב שמה שחשוב ביותר הוא שהיחס בין מספר המולקולות הוא גם יחס הנפחים, כל זאת בתנאי שאני מבצעת את התגובה באותם תנאים של לחץ וטמפרטורה. איפה עוד אני משתמשת? אני משתמשת בהשערת אבוגדרו שאני רוצה לגלות איזושהי נוסחה של איזשהו חומר שאני לא יודעת מה הנוסחה שלו. אני רוצה לדעת כמה אטומים של פחמן יש, מימן, חמצן, חנקן, ואני רוצה לגלות כמה יש. אני יכולה לגלות, יש לי תגובה שאני יודעת את הנפחים שלקחתי, ואני יכולה למצוא את, בעזרת הנפחים, למצוא את הניסוח של המאוזן של התגובה. אני יכולה לחשב במדויק את הנפחים של הגזים. תכף אנחנו נראה איך מחשבים. ואני יכולה למצוא מסה מולרית, יש לי איזשהו חומר שאני לא יודעת, אני יכולה למצוא את המסה המולרית של החומר הזה. אז בואו ננסה לראות איך אני למשל מוצאת נוסחה של גז. יש לי חומר שאני לא יודעת מה הנוסחה שלו, לקחתי 20 מיליליטר של הגז הזה, לא יודעת שום דבר עליו, לא יודעת מה הנוסחה, אני עשיתי איזושהי תגובה וקיבלתי 30 מיליליטר גז חמצן. התהליך התקיים באותם תנאים של לחץ וטמפרטורה. ואני שואל את עצמי, מה הנוסחה של הגז הזה? אני רושמת את התגובה, ואני רואה שבעצם הנפחים שלי זה 20 מיליליטר גז שאני לא יודעת אותו, וקיבלתי ממנו 30 מיליליטר גז חמצן. זה מה שקרה לי. אז אני בודקת מה היחסים של הנפחים. ואני רואה שבעצם יש לי 2 נפחים של הגז הזה, לעומת 3 נפחים של גז חמצן. אני רושמת במשוואה, ואני רושמת לי את המקדם 2, ואני רושמת את המקדם 3. וכך אני שומרת על יחס הנפחים, ואני רואה פה בחמצן שיש לי בסך הכל 6 אטומי חמצן. אז אני אומרת, אוקיי, אם יש לי 6 אטומי חמצן, אז גם במגיבים חייבים להיות לי 6 אטומי חמצן. אז אם ככה, מה הנוסחה של החומר שלי? הוא אוזון של O3. אפשר לעשות את זה עם כל תרכובת. אני לוקחת תרכובת, אני טורפת אותה, ואני מוסד כמה נפח גז מכל מרכיב קיבלתי, מוסד את יחס הנפחים, קובעת, אחרי שקבעתי את יחס הנפחים, קובעת את יחס המולים, את מספר יחס המספר המולקולות שיש לי, ואז יחס נפחים, יחס מולים, אני יכולה לבנות את הנוסחה של החומר הלא ידוע. למשל, אני יכולה לקחת תגובה ולבצע אותה, בואו נראה. ניקח איזושהי תגובה של אמוניה, היא מגיבה עם ברום. יש לי אמוניה גזית, שוב פעם אמוניה של גז, אני כל הדברים האלה עם השערת אבוגדרו אני יכולה לעשות רק בגזים. רק בגזים, תוך כדי כך שאני יודעת מה הטמפרטורה ומה הלחץ. הטמפרטורה והלחץ של כל החומרים של המגיבים ושל התוצרים חייבים להיות קבועים, אותה טמפרטורה, אותו לחץ. אז אני לוקחת אמוניה גזית, מגיבה אותה עם ברום גזי, ואני שמה אותה בכלי, ואני מקבלת, כאן אתם רואים, אמוניה גזית, ברום גזי, אמוניום ברום מוסק וחנקן גזי. אני הכנסתי לכלי 240 מיליליטר גז ברום.
ונפח מתאים של גז אמוניה. ואני ראיתי שהגז מגיב, לא נשאר שום דבר, וקיבלתי 80 מיליליטר גז חנקן, וגם קיבלתי מוסק, כשאני רואה את המוסק, אמוניום ברומי. הנפחים של הגזים, נמדדתי אותם באותם טמפרטורה ובאותו לחץ. בואו ננסה לבנות מהנתונים האלה את המשוואה. אמרנו שיש לנו את השערת אבוגדרו, כלי מאוד חזק. אז אני רושמת את התגובה, זה ניסוח לא מאוזן, ואני רושמת את הנתונים שיש לי. יש לי 240 מיליליטר ברום ו-80 מיליליטר גז חנקן. מהנפחים האלה אני יכולה למצוא את היחס. אני מחלקת, מוצאת את היחס, היחס הוא 3:1, נכון? אם יש לי יחס של 3:1, אני יכולה למצוא את יתר המרכיבים. בואו נראה. אחרי שמצאתי את יחס המולים בניסוח התגובה 3:1, נכון? אז אני רושמת את המקדם 1 ואת המקדם 3. עכשיו התקדמתי ואני רוצה לדעת את יתר המרכיבים. יש לי כאן מוצק וגם יש לי את המגיב אמוניה. אז בואו נראה, המקדם עבור אמוניום ברומי, את המקדם עבורו אני אקבע לפי מספר חוק שימור האטומים. אני רואה שיש לי פה 6 אטומי ברום, אז אני ארשום כאן, 6 ברום. אני רוצה שיהיו לי 6 אטומי ברום, נכון? אז עכשיו אני מאזנת את יתר האטומים, יש לי חנקן, יש לי 8 אטומים. אני גם יכולה, נכון? יש לי 6 אטומי חנקן פה, 2 אטומי כאן בתוצרים יש לי 8 אטומי חנקן, אז גם פה יש לי 8 אטומי חנקן. והגעתי לתגובה מאוזנת, מצאתי תגובה מאוזנת בעזרת נפחים. אני גם יכולה לדעת מהו הנפח, עכשיו יש לי תגובה שהיא מאוזנת. אני גם יכולה לדעת מהו הנפח של אמוניה, איך אני מחשבת. בגלל יחס נפחים, זה יחס מולים, ובגלל שיש לי את המולים, יש לי את הנפח של 240, אני יכולה לחשב מהו הנפח של אמוניה שאני צריכה. לפי היחס 8:3, אז 240, אני אקבל 640. אני מקווה שזה ברור. כל תגובה שיש בגזים, אני יכולה להשתמש בהשערת אבוגדרו. כל תגובה שיש במוצק או נוזל, אני לא יכולה להשתמש. נעבור הלאה. יש לנו כאן את המוצק, אם אני רוצה לחשב את המסה של המוצק. נגיד שאני רוצה לחשב את המסה של המוצק. אז אני עבדתי כאן בטמפרטורה ובלחץ מסוימים. אבל אין לי, אני יודעת את הנפחים, אני יודעת את יחס המולים, אבל אין לי ודאות, אני לא יודעת, אני חוזרת אחורני, אני לא יודעת מה זה 80 מיליליטר האלה, הגז הזה, כמה מולים זה. איך אני יודע כמה מולים זה גז 80 מיליליטר האלה, כמה מולים זה 240, אני יודעת את היחס. אני לא יודעת בדייקנות את מספר המולים. אז כדי לדעת את זה, יש לנו גודל חדש, נפח מולרי של גז. בואו נכיר את הגודל הזה. נפח של גז, נפח של מול גז. אז נפח מולרי זה באופן עקרוני, זה הנפח שתופס מול אחד של גז, מול חלקיקים של גז. לא משנה איזה חומר, יש גם מול מוצק, נוזל. אנחנו עכשיו מדברים על גזים, מה שבגזים מאוד מאוד חשוב זה שהנפח שלהם תלוי גם בלחץ וגם בטמפרטורה. זוכרים שאמרתי שזה לא משנה סוג הגז. לא משנה סוג הגז, כן משנה הטמפרטורה והלחץ. אז אנחנו קבענו תנאים שנקראים תנאי תקן, סטנדרט, טמפרטור and pressure, טמפרטורה סטנדרטית ולחץ. ככה, בצורה כזאת, אנחנו יכולים לקבוע, לבצע כל ניסוי. כי אם בקיץ, אתם זוכרים שאמרתי שבקיץ,
הטמפרטורה יותר חם, אז הנפחים משתנים. ובקורף קר יותר, אז הנפח קטן יותר. אם אני נסמדת לאפס מעלות צלזיוס, בלחץ של אטמוספירה אחת, לא בלחץ של אטמוספירה אחת, שזה הלחץ בגובה פני הים, אז נפח של כל מול של גז הוא תמיד 22.4 ליטר. ואז, אם אני למשל נמצאת בטמפרטורת החדר, ב-25 מעלות, מה שנקרא room temperature, temperature and pressure, RTP, נפח של מול גז, הוא 25 ליטר. נכון? אוקיי. עכשיו, אחרי שהבנו את זה, אני הולכת אל הנתונים שיש לי. אני מצאתי את הנפח, היה לי נתון הנפח של הגז. יש לי נפח מולרי של הגז. אז אם יש לי, שנתון לי שנפח הגז הוא 80 מיליליטר, ואני יודעת באיזה טמפרטורה עשיתי את אני יודעת את הנפח המולרי שלי, אז אני יכולה להגיד בדייקנות את מספר המולים שלי, ואז כאשר יש לי מספר המולים, אני יכולה לחשב אחורנית, אני יכולה לחשב את המסה של המושג שנוצרה לי בתגובה שראינו קודם. בתגובה הזאת. בעזרת הנפח המולרי, אני 80 מיליליטר, אני מתרגמת את הנתון הזה V חלקי VM, אני מוצאת כמה מולים יש לי, ובעזרת המספר המולים שקיבלתי, אני מוצאת את מספר המולים של אמוניום ברומי שקיבלתי, ויכולה לחשב בדייקנות את המסה, של החומר. אנחנו יוצאים עכשיו, השיעור שלנו לצערי הרב כבר הסתיים, אז אני רוצה לתת לכם תרגיל לשיעורי בית. בתרגיל הזה אני רוצה שתחזרו על החומר שלמדנו, איך משפיע הטמפרטורה של החומר, של הגז, על הנפח. איך משפיע לחס על של הגז על הנפח. כל הגורמים האלה, תחדרו על החומר ותנסו לענות על השאלות שיש לכם כאן. בשקף הבא יש לכם קוד, ברקוד, אתם יכולים לסרוק את השקף ולענות לשאלה. תודה רבה.